משרד התרבות וכל חי מגישים משדרים תרבות באולפן אלי שטרן ויעקב מתן. ברוכים הבאים למשדרים תרבות של משרד התרבות וכל חי. איתי באולפן דוד בן ארזה. ערב טוב. אלי שטרן, ערב טוב. אלי טוב. ואני יעקב מתן. מי שנפלה עליו מפולת. מי שנפלה עליו מפולת, ספק חי, ספק מת. ספק הוא שם, ספק אינו שם. מפקחין עליו. אף על פי שיש בו כמה ספיקות. זה קטע משולחן ארוך. ומי שלא נפלה עליו מפולת, והוא ספק חי, ספק מת, ספק שם, ספק לא שם. מי בכלל יודע ממנו? וכמה ספיקות שיש בו, וכמה רעדים וגדרות דם, שחיתות קטנות בבריד, והשיטה פורחת, ואין מי שיפקח עליו. יפרוס אליו כפיים בתפילה ויאמר לו, ברוך אתה. יביט ויאמר לו, אתה נראה טוב היום, אולי תקפוץ לקפה. מי בכלל יודע ממנו? אתה יודע, יעקב, השיר הזה הוא בעיניי... קודם כל ניתן קרדיט מי שחיבר אותו, הרב אלחנן ניר, שהוא ראש ישיבת שיח יצחק. נכון, בהחלט. השיר הזה בעיניי הוא מתמצת באיזה, אתה יודע, באיזשהו שירה, כן, בסך הכל, אתה יודע, אני לא יודע כמה אנחנו יודעים להגדיר לעצמנו מה זה בכלל שירה. אבל זה נושא שראוי לדון בו, אבל זה בעצם, זה דגם מסוים של שיר, שהוא מדבר על אנשים שלא נפלה עליהם מפולת. כלומר שזה, מסתובבים, הכל בסדר כביכול, ומשהו בפנים קורה. אני רוצה לשאול אותך שנייה, לפני שככה מדברים על הרקע של השיר ועל על מה השיר. מה השיר הזה עשה לך? כלומר, מה הרגשת כשקראתי את השיר הזה? אני חושב שזה בעצם כמו הרבה שירים שכשאתה קורא אמורים לגעת בך, או שלא. זאת אומרת, שיר טוב זה שיר שנוגע בך. ושיר טוב למישהו אחד, אולי דווקא בהכרח שיר טוב למישהו אחר. אבל אני חושב שהנקודה הזו, שאתה יכול להסתובב בעולם כשנפלה עליך מפולת, ומבחוץ זה לא נראה שנפלה עליך מפולת. בעצם שיר הוא, בגדול זה שירה עושה את הדבר הזה, היא מנסה לגעת במקומות שהם מוסתרים יותר אולי. איך לך זה מרגיש? אני, האמת היא, אני שנייה אחרוג מהשיר הזה ודבר קצת באופן כללי על שירה. בדרך לכאן נסעתי ככה וחשבתי לעצמי, אנחנו הולכים להקליט תוכנית על שירה. ולמה בכלל צריך את הדבר הזה שנקרא שירה? כלומר, מי צריך את הדבר הזה? שורות קצרות, אתה רוצה להגיד לי משהו, תגיד לי. וזה חיבוד שאני מתחבט איתו גם כשאני עצמי יושב, או לכתוב, או לקרוא שירה, ואני קורא לא מעט שירה. למה צריך את הדבר הזה בכלל? שאלה מצוינת, כאילו, יש לך תשובה ברורה, אני אשמח לקרוא. לא יודע אם יש לי תשובה ברורה, אני חושב ש... בוא נגיד, זה דבר גם לא כל כך מצוי בסביבה שאנחנו, זה לא דבר טבעי, אני לא יכול להגיד לך ש, אתה יודע, בבית של ההורים שלי לא היה ספרי שירה. ואני חושב שבדור האחרון, בדור שלנו, יש כבר יוצרים חרדים, יוצרים אמוניים, מה שנקרא, זה מתחיל להיות דבר יותר רווח. גם זה עדיין חדש, עוד נדבר על זה. אולי בהמשך קצת על תהליך שאנחנו רואים אותו במו עינינו, עם חברים שלנו, בעצם תנועה מאוד גדולה. וגם אנחנו, אבל, כלומר, כן, אנחנו בעצם על תקן של אנחנו יוצרים. אנחנו מוכנים להתוודות פה שאנחנו חוטאים בכתיבת שירה. אבל אני חושב ש... אתה יודע, אפשר לדבר על זה היסטורית, אז זה משהו שהיה בעם ישראל תמיד, כן? כלומר, זה ערוץ ביטוי שהוא קיים. מה זה תמיד? אפשר, כאילו, לא, אני אומר, אפשר להרחיב... בתורה אני לא חושב... לא, אפשר להרחיב המון... בהרבה מקורות מההיסטוריה, ולהראות שזה חלק מעבודת השם אפילו, וזה רבנים שכתבו במהלך הדורות. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, בארצות המזרח וצפון אפריקה,
עד הדור האחרון, כל הרבנים, לא יודע אם כל, אבל רבנים כתבו שירה בלי סוף. אין לי דוגמה לאיזה רב שכאילו... יש, בוא נגיד, כל רב חשוב שתיקח בצפון אפריקה, שזה מאוד מצוי, וגם אבל גם בארצות המזרח האחרות, אנחנו מכירים בתימן את רבי שלום שבזי, אבל יש עוד הרבה, זאת אומרת רבי יעקבי בן צור במרוקו, זה דבר מאוד מאוד נפוץ. דווקא אצלנו, זאת אומרת, אצלנו באירופה, ההשכלה כאילו כביכול השתלטה על הדבר הזה. לכם, מה זה? כן, כן. אני פחות מאירופה. אוקיי, אז אני אומר, באירופה ההשכלה השתלטה על זה, ולמרות זאת בישיבות ליטה, היה משוררים אגודאים של אגודת ישראל, זאת אומרת, היה את הדבר הזה. כלומר, מה זה אומר, ברגע שההשכלה השתלטה על זה, זה אומר שכנראה אני עכשיו דבר חילוני, או לא דבר... באיזשהו מקום, כן. באיזשהו מקום זה נהפך לזה משהו, משהו, התרבות, כן, או אמנות בכלל, נהפך למשהו חילוני. אנחנו מדברים על אמנות באופן, אתה יודע, באופן רחב, על אמנות פלסטית, למשל ציור ודברים כאלה, אבל אפילו שירה שזה משהו לכאורה... הכי טבעי לבית המדרש. הכי טבעי לבית המדרש, והוא היה בבית המדרש, זאת אומרת, גדולי הדורות כתבו שירה, החל מ... כולם מכירים, אנחנו רבי יהודה הלוי ורבי שלמה אבן גבירול ועד הרמח"ל ועוד. זה מאוד טבעי לנו, ההשכלה לקחה באיזשהו מקום איזשהו סוג של בעלות על זה, ולכן אני חושב זה קצת לא מוכר לנו, אבל זה צורך טבעי בנפש, זה כלי, זה ערוץ ביטוי חשוב. אני דווקא לדבר הזה... בוא נגיד ככה, יעקב, אני לוקח את זה, כשאני חושב על זה, אני לוקח את זה תמיד למקומות היותר דתיים, היותר נפשיים עמוקים. זה הקטע שלי. השירה שלך. כן. אני עדיין צריך לחשוב על זה, אני מודה שאני לא סגור על הדבר הזה, מה זה שירה בשבילי. אני כן אומר ש... אני כותב, כשאני כותב שירה, זה כי אני לא יכול לא לכתוב את השירה. בסדר? זה כמו צורך שהוא כמעט משהו שהוא לא מודע. ואני מבטיח לדבר על זה עוד בהמשך. כן. אני כן אומר שדווקא את השיר הזה של הרב אלחנן ניר, שבחרתי לפתוח איתו את השידור, אני בחרתי אותו כי הוא משהו שקצת עושה שולם בין הדברים האלה. אתה אמרת שהייתה שירה קדושה, יהודית, רבי יהודה הלוי, הזכרת אפילו, אני אומר, זמירות שבת הם שירה בו. כן. ואז ציינת את ההשכלה כגורם שפירד את זה, אני לא ידעתי זה, אני מודה. ראיתי לשים את האצבע, הנקודה שבה שירה הפכה למשהו שהוא לכאורה פחות. וכאילו, השיר הזה הוא מסמל בעיניי איזה שולם, שנוצר בין התרבות של בית המדרש, שהיא עושר שלא נגמר, אנחנו כולנו גדלנו בישיבות, ואנחנו יודעים כמה העושר הזה, הוא לא רק תורני, הוא גם תרבותי, הוא השפה שלנו. איך אפשר לצוק אותו לתוך ממש אומנות? והשיר הזה הוא בעצם מתחיל עם קטע משולחן ארוך, שהוא הלכה יבשה, מי שנפל על מפולת, מפקחים עליו את הגל, הכל בסדר, כלומר זה לא משהו שלכאורה הוא לא פואטי בשום צורה. ומגיע הרב אלחנן ניר ובעצם נותן שם, יוצק איזושהי נשמה שלוקח את זה למקום נורא נורא של לחשוב על האדם הזה, על המי. קיומי. מי. כן. קיומי, אבל מי. כן, מי שנפל עליו מפולת. מי זה המי הזה? ומי שלא נפל על המפולת, אולי אנחנו לא שמים לב אליו, זה מעורר רגשות. אתה מדבר גם בעצם על זה שהוא, זה חיבור לעולם של השירה המודרנית, באיזשהו מקום. כלומר, לשירה שהיא לא כתובה במשקל, שהיא לא בחרוזים, זה עוד נקודה שראוי לדון עליה. אפשר תוכנית שלמה להקדיש למבנה של שירה. כמובן. אבל גם אני אומר, זאת אומרת, יש פה איזו השלמה, ואני חושב שאנחנו גם רואים את זה אצלנו, בהרבה מובנים. הרבה צעירים שכותבים, זאת אומרת שיש איזושהי הפנמה של, כן, של צורות יותר מודרניות, ולנסות ליצוק לתוך זה תכנים יותר אמוניים, יותר, אפילו מתוך החיים שלנו, לאו דווקא אמוניים, שוב אני לוקח את זה למקום הכבד שלי, כאילו. אבל אתה יודע מה? קשר, כן, לא, בסדר, זה הבעיה שלי, אבל... הבאנו אותך פה על תקן הכבד. כן, אבל אולי תספר את הסיפור על המשגיח, שחבר שלנו... המשגיח והראש השיבה. רגע, אני חייב. טוב, תן לי. כן. אני אספר. בוודאי. בבקשה. אז הסיפור הזה טוב. אני אתן קרדיט למי שסיפר לנו אותו. ידידינו המשותף, בנצי גולדשטיין, שהוא משורר באמת מוכשר. אחד ה... אם דיברנו על שירה בית מדרשית, שככה עושה הרמוניה, אז חייב לומר לו שהוא באמת מדהים בעיניי. השירה שלו תמיד מעוררת בי דברים. אז הוא סיפר סיפור שנורא תפס אותי. על בחור בישיבה, שישב וכתב שירים, ככה, בתוך
קרא מתחבא וכותב שירה, ביחווה, כשהוא תלמיד בישיבה, ויום אחד ניגש אליו המשגיח, ואמר לו, ותשלים אותי אם אני שוכח פרטים, מה אמר לו? הוא אומר לו ששמעתי שאתה כותב שירה, רציתי להגיד לך, זה לא מתאים לבן תורה לכתוב שירה. לא מתאים לבן תורה לכתוב שירה. אוקיי, זה המשגיח אמר לו. יום אחרי זה בא אליו ראש הישיבה, ואומר לו, שמעתי שאתה כותב שירה, ואני רוצה להגיד לך ש... אין נביא כובש נבואתו, אסור לנביא לכבוש נבואתו. והוסיף ואמר, ולא שמעת את זה ממני. נכון. ובאמת, הסיפור הזה הוא קצת, הוא לכאורה קוריוז, אם היה או לא היה, אינני יודע. הוא אומר, בנצי מספר שהוא מכיר את בעל המעשה. אוקיי. אז בכלל טוב. אבל בהחלט זה משקף איזשהו, זה משקף משהו. משקף את הדיסוננס. כן. מה הדיסוננס? מצד אחד, בחור ישיבה לא כותב שירה, בחור ישיבה צריך לשבת וללמוד. בסדר, ביטול תורה, לצורך העניין, כל דבר שהוא לא, אתה לא יכול לתת לו משקלות, משקל ומקום ונפח, למשהו שהוא לכאורה אומנות גרעית, במיוחד לא במרחב הגברי החרדי. נכון. אולי שני... כדאי להדגיש, שאנחנו, על זה אנחנו מדברים בעצם, זאת אומרת, אולי סביב זה, זה החידוש כאן, ש, שסביבו אנחנו... ועוד נדבר בזה. כן. ומצד שני, בא ראש הישיבה ואומר לו, כאילו, בהלכה ואין מורים, כן, שזה כמו נביא שכובש נבואתו. והוא בעצם, בגישה שלך אולי, ששירה היא דבר קדוש, היא שירה ש... שאסור לך לכלוא את השירה, אם לכאורה יש לך השראה, או הקדוש ברוך הוא נותן לך את המסר הזה בתוכך, תוציא אותו, כן. תתן אותו לעולם. אני לא יודע, אתה יודע, להגיע למקומות שזה כאילו כבר, להשוות את זה לנבואה, זה אולי קצת כבר הגזמה, אבל אני כן מדבר, אני רואה את זה אפילו ברמה הנפשית הפשוטה. זאת אומרת, זה ערוץ מסוים, ערוץ ביטוי נפשי, זה דרך להגיד דברים, זה דרך לדבר, לדבר על דברים שאי אפשר לדבר בשום צורה אחרת. אוקיי? מיטב המילים במיטב סדרן, כמו שאומרים, אנחנו חייבים, דרך אגב, השעון מתקתק, אנחנו חייבים לשים לב. אני חושב שיש לנו בהקשר הזה, ואולי נעבור מפה לדוד, יש את המילים היפות של הרב קוק, המפורסמות על... מי שיש לו מחשבה של יוצר. נשמה של יוצר. מי שיש לו נשמה של יוצר, הוא כותב ככה, מי שיש לו נשמה של יוצר, מוכרח להיות יוצר רעיונות ומחשבות. דוד בן ארזה, אני חושב שיכול לתת לנו... שיר. כן. אבל כמה מילים על השיר לפני שאתה ככה... אז זהו, האמת שאני נתקלתי בו, כשאני עוד די בתחילת הדרך, מה שנקרא, להוציא את הנשמה הזאת החוצה. והאמת שאני נתקלתי בהרבה גבות שורמו, וגם בישיבה, אני לומד בישיבה, ולא תמיד אוהבים את זה, ו... בכל זאת, למה לא תשקיע בדברים אחרים גם, ואני משתדל להשקיע גם בדברים אחרים, אבל... ואז שראיתי את המילים האלה, שהם ממש... אני עכשיו שמעתי אותם בפעם הראשונה, ממש כשהוצאתי את השיר הראשון שלי, על הרב הבר, וזה פגע בי כל כך חזק, ובאמת, מי ששר את זה ירון בר, שהוא גם איש מקסים ועזר לי הרבה, ופשוט שמעתי את השיר שלו, ופשוט זה פגע בי ישר, וככה שם נקשרו נפשינו, ואלי קליין, שהוא גם הפיק חלק מהחומרים, הוא הלחין את זה, ובאמת זה יצירה מופלאה של שתי, גם כביצוע, זה יצירה מופלאה של ירון ברך שהוא מגיש את זה, וגם כלחן מקסים. ובאמת, אי אפשר לעצור, זה שלבת. אז אם שאלת למה שירה, פשוט, כמו שאומרת, אי אפשר שלא. מי שיש לו נשמה של יוצר, נשמה של יוצר, מוכרח להיות יוצר, רעיונות ומחשבות. מי שיש לו נשמה של יוצר, נשמה של יוצר, אי אפשר לו להיסקר בתלמודו השטחי לבד. כי שלבת הנשמה עולה עם אליה, ואי אפשר ואי אפשר לעצור אותה ממהלכה. כי שלבת הנשמה עולה עם אליה, ואי אפשר ואי אפשר לעצור אותה ממהלכה. מי שיש לו נשמה של יוצר, נשמה של יוצר, מוכרח להיות יוצר, רעיונות ומחשבות. מי
מי שיש לו נשמה של יוצר, נשמה של יוצר, אי אפשר לא להיסקר בתלמודו השטחי לבד, כי שלב את הנשמה עולה עם אליה, ואי אפשר ואי אפשר לעצור אותה ממהלכה, כי שלב את הנשמה עולה עולם אליה, ואי אפשר ואי אפשר לעצור אותה ממהלכה. וואו, את האמת היא שפעם ראשונה שאני שומע את השיר הזה, ופשוט צמרמורת בכל הגוף. פוגע. ממש, פוגע בקטע טוב. אז תודה, תודה דוד, אני... קסים. אין לי מילים על השיר הזה? אנחנו, אולי נציע לך יעקב לקרוא משהו שאתה כתבת. זה אומץ. אז אתה תאמין שאתה אמר לי ההנחתה, כי חשבתי איך נציג את עצמנו. ואפשר להציג את זה שלום, אני יעקב, נעים מאוד, אני אלי. באמת נעים מאוד, לא? זה שנעים מאוד זה יפה וזה יפה מאוד, אבל חשבתי על דרך הצגה שנציג את עצמנו בצורה לא כל כך שגרתית, ובעצם כל אחד מאיתנו יקריא שיר שלו, ובדרך זה יכירו אותנו. כי כשעוסקים בשירה, אז באמת לא רלוונטי שום פרט אחר עלינו, איך אני חושב. וכל אחד מאיתנו עושה הרבה דברים נחמדים מלבד לכתוב שירה, שכידוע... למקולת אי אפשר ללכת עם זה. חנוך. חנוך לנער. חנוך על פי דרכו. לכשיזקין, סור ממנו. גם כי ילך ויגע בכוחות עצמו, בתנורי חיים לוהטים, יכאב, ידלק, יכפה, ויזעק ביחווה, על איתהו וחי. אבא חונך ילד, חונך אבא חונך ילד. ילד חונך אבא, עושה לו בית ספר. חנוך לאבא על פי דרכו, רק כי יזקין יבין. אולי תספר משהו, איך... כי, מה הרקע, למה כתבת את זה? אז השיר הזה... מה היה הטריגר? אוקיי, אוקיי. כמו ששואלת שדרנית מפורסמת, קח אותי לרגע. אוקיי. השיר הזה הוא בעצם תוצר של כמה שנים שבהם התנדבתי בניידת רחוב, של ניידת רחוב, של עמותת אלם. הייתי פשוט יושב ברחוב כל מוצאי שבת, 5 שנים. בקור, בגשם, בחום, זה לא משנה מה, היינו הולכים, קבוצה של אנשים שפשוט מאוד להיות ברחוב, עם הנוער שכבר נמצא שם. ראיתי הרבה סיפורים וראיתי הרבה דברים, וראיתי הרבה את השיח שלהם מול ההורים, הדינמיקה הזאת שאם ההורה נמצא עם הילד כשהוא מתבגר, אז הוא משפיע עליו, הוא בשבילו מדריך, מורה רוחני. אבל בדיוק כמו שהאבא מחנך את הילד, גם הילד קצת מחנך את האבא. אם האבא קצת משנה בעצמו משהו, ההורה, צורך העניין, משנה בעצמו משהו, וכן... קודם כל מציב מראה מול האבא, אני חושב, אתה יודע, הרבה פעמים. אנחנו קצת הורים למתבגרים, כן. אנחנו יודעים את זה על עצמנו. לגמרי. וזה הוליד אותי לחשוב שנכון, חנוך הנער על פי דרכו, אבל קצת חנוך לאבא על פי דרכו, ושהנער באופן לא מודע קצת מחנך את ההורים שלו ומשנה בהם משהו. וכאילו האבא גם צריך לעבור איזשהו תהליך התבגרות נגיד, או גם כי יזקין יבין, כלומר גם הוא צריך, בעצם לא יש עוד שלב. התבגרות נוספת. הוא כאילו כדי להבין את הילד שלו, הוא צריך לעבור לעוד איזשהו קומה. בדיוק, אבל אנחנו לא עוסקים פה בתוכנית חינוך, אלא בתוכנית של שירה, ואני רוצה כן כמה מילים בתוך השיר הזה, שככה נולדו בי על המקום הזה של ייגע בתנורי חיים אל העתים, כלומר לגעת בתנור. האבא יבין שהילד צריך לגעת בתנור כדי לחוות, זה נורא נורא קשה כהורי. או למשל, על איתהו וחי. שזה... הרמז, רפרנס ל... על איתהו לרשע וימות, שבעצם הגמרא אומרת לנו שאם מישהו רשע עושה עבירה וזה גורם לו למיטה, אז תן לו.
כן. פה זה להפך, אתה אומרת, לשחרר קצת בשביל, דווקא בשביל... בשביל שהוא יצמח. ובסוף, מתוך כל הדרמה הזאת, שהשיר הזה ככה נורא, הוא נכתב מתוך המון אמוציות ורגש עצור וכבוש, פתאום יש שם איזו שבירה כזאת. ילד חונך אבא, ואז עושה לו בית ספר. שזה גם במובן של החינוך, אבל גם במובן הזה קצת לקחת משפט מהפה של הילד ולשים בתוך השיר, לתת לו מקום. ומתוך המקום הזה, כאילו, באמת, כמו שאמרתי קודם, אני לא יכולתי שלא לכתוב את זה. אני לא יודע אם זה שיר טוב או לא שיר טוב, זה נושא למבקרי שירה, וגם זה אחד השירים הראשונים שכתבתי, ואני באמת מודה גם לך, גילוי נאות, שלחתי אותו לך, ואתה ככה עשתי לי תיקונים, זה מדי, זה פחות. אבל זה המקום שמנו כתבתי את השיר הזה, ואני מקווה שמכירים אותי קצת יותר אחרי שיצגתי את השיר הזה, ואני אשמח שאתה, אלי, תציג את עצמך. אוקיי. על ידי שיר. אני בחרתי שיר שנקרא ניתוח לב סגור. מוטל על שולחן הניתוחים שלך, מורדם ומונשם בנשמת אפיך, בעדינות, בעדינות, פתח את ליבי ושים בתוכו אהבתך ואירתך ולעשות רצונך, ואנח בו טוב ואסר הקליפה וישר את הראוי לישר ואשאר את כל העקום שעושה אותי ישר. אני חושב שהשיר סך הכל מדבר ב... איך אומרים? בעד עצמו. יש לנו, אנחנו מבקשים פתח ליבי, כן? ואני, סוג של, כן, ניתוח כזה. שים לי בפנים. לפעמים זה הרגשה. ניתוח לב סגור. לב סגור ואני מבקש. זה שיר תפילה, כן? הוא פתח אישי. ליבי. וזה, הדימוי שהיה לי פה הוא בעצם פתח, אנחנו אומרים פתח ליבי כאיזה מין, כמשהו מופשט יותר, משהו רוחני, אבל אני, היה לי דימוי של ממש פותחים את הלב ומניחים בפנים, אהבתך, עירתך, כן, תשים בו קצת טוב, זה היה הדימוי. ושם, זה באמת תפילה אישית, אני חושב שלחבר תפילות זה גם חלק, זאת אומרת, יש גם לשירה, נגיד, כמה פונקציות. יש פונקציה של התרשמות, איזו התפעמות מהעולם, איזושהי תחושה שאתה פגשת משהו ואתה רוצה הפליאה לתעד. שזלדה מדברת עליה. הפליאה, כן. הפליאה ש, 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 שנשמה שלי יוצר, חווה את זה בצורה מאוד חזקה. היא בעצם פליאה ילדית, דרך אגב. אני צריך לציין שהרבה יוצאים מדברים על חוויה כזאת של לא, כל ילד הוא מסתכל, איי, מה זה, וואי. איזו רגישות מסוימת שהיא לא. הנה פרח. נכון. אנחנו קצת... נכון, נכון, נכון. שפשוף גס. בהחלט. אז זה פונקציה אחת, זאת אומרת, של התפעמות, של התרשמות מהעולם, וניסיון ללכוד את, כן, את, את הרגע הזה, אבל יש גם פונקציה שנקראת שירה, שנקראת תפילה, סליחה. כן, זאת אומרת, זה גם, זאת שירה, ובזה אנחנו כיהודים לייצר את התפילות הפרטיות שלנו, זה גם חלק מהעבודה פה. אני חושב ש... רגע, היה איזה רגע מיוחד שבגלל לא כתבת את השיר הזה? קשה לי לשחזר. אלי המשורר. קשה לי לשחזר. אני אגב לא אוהב את המילה המשורר. זה גם נושא שצריך לדון בו. זה שאתה לא אוהב, זה בסדר. לא, אני אגיד לך משהו. אני אגלה להם? לגלות לצופים? אני לא יודע מה. למאזינים? אני לא יודע להגיד. זה רדיו פה, מהצופים. אני אגיד לך משהו. הטייטל הזה... תודה, הרגעת אותי. אני גם אראה לי שטרן הולך להוציא ספר שירה, אז כאילו... אני עובד עכשיו על ספר, כן. אבל, בוא, אני אגיד לך משהו, הטייטל הזה שנקרא משורר, צריך פעם אחת לפתוח אותו ולדבר עליו בעולם החילוני, זה, אתה יודע, זה מקצוע. כן, יש כזה פונקציה חברתית מסוימת, כן, שממלא בן אדם, שזה התפקיד שלו, והוא סוג של, במרכאות, להבדיל, הנביא שלהם, כן. אצלנו אין את זה, זה לא קיים. כלומר, זה לא קיים, זה גם לא, אני לא חושב שזה אמור להיות קיים. אני חושב שאצלנו זה אמור איכשהו להשתלב. אני רואה את זה כמשהו טבעי שאמור להשתלב. אתה יודע שהחידה כותב בספרו מדבר קדמות, וזה מובא בהרבה ספרים, שחלק מהכישורים של רב, חלק מכישורים של תלמיד חכם, צריך להיות, כמובן, בקיאות בשס וכולי, כל הדברים שאנחנו יודעים ורגילים. אבל הוא צריך גם לדעת לכתוב, הוא צריך, זאת אומרת, קודם כל, את מלאכת הכתיבה, כתיבה נאה, הוא צריך לדעת לדרוש, כן? הוא גם צריך לדעת לשורר, גם צריך לדעת לכתוב, כלומר, לכתוב שירה. לכתוב שירה. אז זאת אומרת, זה חלק משלמות של האדם, כי זה ערוץ ביטוי מסוים שהוא, שיש דברים שלא יכולים לעבור. רגע, איפה חידה כותב את זה? בספרו מדבר קדמות.
אז אנחנו אחרי השידור, זה ממש מעניין אותי. אז לכן אני אומר, אני חושב שהטייטל הזה משורר, הוא טייטל קצת בעייתי, לפחות בתרבות שבה אנחנו... בוא נגדיר אותו מחדש. לא, אני לא יודע, אם צריך אותו בכלל. אתה מבין מה אני אומר? אבל אוקיי, זה ככה פתחתי זה. אני חושב שדוד אולי, דוד גם כותב למעשה, כן? אז אולי... כן, זה כתיבה קצת שונה. אני כותב גם קצת שירה, ובזכותכם. אני חושב שנדבר... עוד מעט, כאילו, על השילוב בין מוזיקה למוזיקה. אבל לפני כן, אולי גם כתבת שיר שמאוד התפרסם על הרב ובר. נכון. אולי אתה רוצה להגיד לנו, כמו שיעקב אמר, קח אותנו לרגע, אז קח אותנו לרגע, אתה יודע מה, אני אשאל משהו אחר, לא איך כתבת ולמה כתבת, מה היה קשה לך אולי, איזה נקודה? כי אנחנו מדברים תמיד על, אנחנו מדברים על לכתוב, אבל זה גם יש איסורי יצירה, כן? זאת אומרת, אז אולי... כן, במקרה הזה זה ממש היה איסורים, כי פשוטו זה באמת נכתב על טרגדיה. הרגע, באמת הרגע משהו שהיה קשה, שנתקעת. כן, זה בדיוק אותו רגע שמעורר אותך, כאילו שפתאום עוצר אותך ומכריח אותך להקשיב לעצמך, למה שקורה, לסיפור. רגע, דוד, מי שלא יודע, תן כמה מילים על השיר הזה, כאילו... השיר, אז בעצם השיר הראשון שיצא לאור, זה ממש פרץ, זה היה שיר תישאר על הרב ישעיהו, זה זכרו של הרב ישעיהו הבר, שהוא קרוב משפחה שלי, שנפטר מקורונה. והרב הבר היה אדם גדול, זה כולם יודעים, אבל כשאני קיבלתי ממש אותו רגע, ובאמת זה הרגע שבו הכריח אותי להביט עליו רגע כאילו לפנות, ולהקשיב רגע לבן אדם, זה הרגע שבו ראיתי תמונה שלו מצייר עם הילדים שלו על הסלון. וככה ממש ביקשתי מהמשפחה, מאחותי, שהיא נשואה לבן שלו, אם אפשר לפרסם את התמונה הזאת. אז דבר ראשון כתבתי על זה את המילים, וככה פשוט שמתי את התמונה, וממש שמתי אותה על הפסנתר, כאן, והמחשב כאן, והמקלדת כאן, באמצע הלילה, ופשוט כתבתי מה שראיתי. פשוט ניסיתי לתאר מה שאני רואה, וככה אני הרבה פעמים ניגש לכתיבה, פשוט שם ספורט על איזושהי סיטואציה. נגיע עוד לדבר אולי על זה. איך נגיע, זה באמת, סיפורים יש מכאן הודעה חדשה. אז אולי שיר שכתבת? כן, טוב, את השיר לרב הבר נראה לי כבר, מי שמכיר מכיר, ומי שלא... כן, כדאי שיקיר. בחנויות התקליטים המובחרות, אבל... כן, באמת מקום גם להגיד תודה לרדיו קול חי, שבאמת עזרו ועזרו לי והביאו אותו למאזינים רבים. וכן, אז זהו, אז אולי אפשר שיר אחר בעצם. אוקיי. כן, אז מה שחשבתי כן להביא לכאן, זה איזשהו שיר שגם מבחינה טקסטואלית אני חושב שהוא עומד גם בפני עצמו באמת בלי לך, אני מדבר על זה בהמשך, אבל זה שאצלי התקופה היא חלק אולי, אתה יודע מה, סליחה שאני קוטע... נתחיל מהשיר ואז נדבר. לא, אני דקה אקדים אולי משהו לפני, סליחה שאני קוטע אותך, דוד. בשמחה. קצת על ההקשר אולי שאנחנו בעצם... איפה אנחנו מכירים? כן, איפה אנחנו מכירים. זה גם שאלה. אני רוצה לספר למאזינים, זה אולי היינו צריכים להקדים, להתחיל עם זה, כן? מי אנחנו? למה הגענו לפה? אבל... אמרו לנו שאנחנו, שיש לנו את השעה שלנו, אז אנחנו נחליט מתי להגיד את זה. זה נכון, אבל אני אספר ככה, אספר שיש, אנחנו חווים... רגע, אלי, אבל איך אתה הכרת אותי, זה סיפור בפני עצמו, שאנחנו למדנו באותו בית מדרש, שזה כהלל קצת עזוי, ומישהו לחש לי על האוזן, יש כאן מישהו שכותב שירה, ואני באותו יום הלכתי לשתות איתך קפה. אוקיי, את החלק הזה אני לא מכיר. אבל אני רוצה לומר, יש ממש תנועה מאוד גדולה של עשרות, ממש עשרות. יכול להיות שיש יותר ואנחנו לא יודעים עליהם. יש יותר, אני בטוח. אבל אנחנו במעגלים שכבר התחלנו לייצר, יש ממש עשרות של... אנחנו מדברים פה על גברים חרדיים, שזה החידוש. בוגרי בית המדרש. בוגרי בית המדרש. מלומדת, בחורי ישיבות. אני עדיין בחור. כן, כן, בחורי ישיבות, אברכים, תלמידי חכמים גדולים, אנשי חינוך, ממש, שפשוט אנחנו גילינו אותם, כן, ככה, מתחת לרדאר, אנשים שכותבים, וזה חלק מגם עוד דבר שהם עושים, כתיבה של שירה, בכל מיני סגנונות אגב, זה לא, כל אחד יש את הסגנון שלו, וזה נהפך לאיזשהו מין איזה תנועה שפשוט מתגלית לנגד עינינו, וזה דבר מרשים. אז בהקשר הזה גם אנחנו מכירים גם מאוד מעגלים, אבל בסוף... נגיד, ניתן כבוד לחברים שלנו, שאנחנו קוראים לעצמנו מקום של אש. שאהבת הנשמה. בהחלט, כן. מקום של אש. באמת הרבה משוררים, ואני חושב שמה שאני אוהב באמת בקבוצה שאנחנו חווים כחברותה של אנשים, גם בצוותא הזאת, אני מדבר על כל האנשים,
כן. ובעצם ואגב, שאפשר זה פתוח, להת... להתחדד זה, זה על, על גבי זה. כלומר, כשמישהו מציג שיר בפני החברים, אז יש עליו ביקורת, ויש עליו את המחמאות והמשוב, שזה משהו... כי בעצם אמנות היא מקום די בודד. וגם יש אפשר... קשב לפני הביקורת. אפשר לומר, ו... אגב, ש... שזה... ש... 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 אולי יהיה חידוש לחלק מהמאזינים, ששיר... עובר עריכה, יכול לעבור עריכה, הוא לא מה שיצא לך באותו רגע, זה הדבר המושלם שאיתו, יש איזה מין תפיסה כזה שאנשים חושבים אם כתב... מה שיצא, נבואה. ש... כן, אז זה, איך אומרים, זה עוד נושא שצריך אולי פעם לדון בו. אני כן אומר, אבל... אני שזה אחד הדברים שלמדתי ממך, לערוך שיר, לא לפחד מלערוך שיר, לא לפחד מלקצץ אותו ולעשות לו תספורות ועניינים וטיפורים. תספורת הרבה פעמים... ולא פחות חשוב מכך, לשמור אצלי בקובץ, שאני כותב שיר, את כל הגרסאות. כן, כי לגמרי. לפעמים לעבור טוב, על זה... טוב, אז זה אני קטעתי את דוד, אני זה היה כל זה סוג של הקדמה, שדוד בעצם עשה את השילוב של מוזיקה ו- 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 וטקסט. רגע, הצגת את עצמך דרך שיר כבר? אז הנה, עכשיו הוא יעשה את זה. בנגינה גם, אני... שיר שהוא כתב, שהוא כותב. כלי נשק. אז יאללה. כן, האמת היא, אז כן, זה באמת שיר אצלי התקופה הכי, השעה הכי קשה ביממה זה בין לבין. אבל בין היום ללילה. שם, כאילו בלילה אני בסדר, אני זורם איתו, הוא עובד לי. אבל בתפר הזה שדברים משתנים ומעורערים, שם אני, וגם זה הזמן הכי טוב לכתיבה, וגם זה הזמן שאני הכי מפחד להתעורר בו למשל, אם אני חשון צהריים, זה לא יקרה שאני אקום שם, כי... והרבה פעמים אני כותב על הרגע הזה, ומה שאני מרגיש זה שכל השבוע הרגע הזה... הוא באמת רגע מעורער מאוד, רגע כתום, גם ממש, כתום ושחור מעורבבים, הרבה פעמים, ו... ורק יש לילה אחד בשבוע. זה דימוי מעניין על, על זמן, כאילו. זמן כתום, אוקיי? לקחת מעולם הצבעים. אחד מהאפיינים אוקיי, של, כן. של הפיגורות בשירה, זה בעצם לתת להרבה אזורי חושים. ויש לילה אחד בשבוע שזה לא ככה, ולפחות אצלי זה הזמן שאני הכי אוהב בשבוע, זה ליל שבת, ערב באיזה שבת. באיזה צבע הוא? והוא תחלת, ולבן. אוקיי. גם שחור, אבל זה תחלת ולבן, וככה גם נקרא השיר הזה באמת. ונזכרתי בו, כתבתי אותו כבר לפני תקופה, ונזכרתי בו כי איכשהו גם הסיפור של מירון שאנחנו עוד מעדדים אותו, ובאמת נוראי, איכשהו גם התקשר לי לחלק ממנו, ועורר אותי להיזכר בו שוב, ולכן אני שמח. אז אחרי שהתת לנו חלון הצצה על הראש של המשורר עם הצבעים המתרבלים. כן, אבל זה בצבע תחלת. אני סקרן. ולבן. שקט בגגות אנשים קטנים בדרך ארץ אכזבות מתנגן לו שיר הרס שבר הנחות אנשים נופלים בדרך מרד השקיעות מתעורר בדיוק בערב זה יתבהר לאט יעלה אל מול עינינו רגע עוד מעט שבת בא לקראתנו תחלת ולבן לא בלטה שמלתנו בית ומדרש נבנה את חובותינו שמש בקצוות אנשים גדלים בדרך ארץ חרישות תלמים זורעים בהרס שבר יגיעות אנשים מוצאים את הדרך עצב השקיעות מתרפק כתפי הערב זה יתבהר לאט
בלטה שמלתנו בית ומדרש, נפנה את חורבותנו. שמלתנו בית ומדרש, נבנה את חורבותנו. בחורה עולמית, מותר להגיד את המשפט הזה? לא יודע מה זה בחורה ואיפה זה הושמע, אבל זה כמעט רגע משמעותי. פעם ראשונה שזה ברדיו ודאי, פעם ראשונה. כן, זה עוד לא יצא, בעזרת השם, עוד חזון למועד. וואי, אני מתרגש, אני אספר לילדים שלי שהייתי ב... היית שם כשזה קרה. כן. אני חושב ש... כן. הגיע הזמן, כמו שהבטחת. הבטחת למאזינים שנדבר על שירה שנכתבת עבור מוזיקה. נכון. האמת שאולי בוא נפתח את זה רגע, זאת אומרת, יש פה איזשהו סוגיה שאני מתלבט בה. בעצם אנחנו דיברנו עד עכשיו על שירה שהיא שירה כתובה. בעצם למה צריך שירה כתובה? נגיד, למה לא להצמיד בעצם, נגיד, אני חושב בציבור החרדי, ציבור שלנו, מכירים, ודאי בדור האחרון, אז כל הזמרים החדשים, ישי ריבו, אביתר בנאי, שכותבים מילים משלהם. גם אברהם פריד. גם אברהם פריד, זה אברהם פריד כבר גם... כשהיינו קטנים זה לא היה. דרך אגב, רק במוזיקה האמריקאית היה שירים עם מילים, והמוזיקה החסידית הישראלית, נכון, במוזיקה החסידית הישראלית, הייתה רק פסוקים מן המקורות, מלבד יום טוב ארליך שתרגמו אותו, והפך לצורות יהודים, זה היה נדיר. וגם על הפסוקים, אני ראיתי תופעה מעניינת שנפתלי קמפל דיבר עליה, שים לב איזה פסוקים בחרו פעם ואיזה פסוקים בוחרים היום. הפסוקים שבוחרים היום הרבה יותר אישיים, הרבה יותר נוגעים בנפש מאשר... זה אותה מגמה, חלק מאותה מגמה. אבל אני אומר, בעצם אנחנו כאילו מוכנים במרכאות לסבול שירים כשהם באים עם לחן. זה יותר אכיל, יותר, כן? זאת אומרת, יש בו, גם כשזה בעצם מילים של הכותב. השירה הכתובה, כשהיא עומדת בפני עצמה, יש לה פחות, איך נגיד, היא פחות מתקבלת, היא פחות מוכרת. אני לא תיפתח תחנת קול חי שירה, אני חושב. נכון, זאת אומרת, שירה כתובה, כן? עידן הנוכחי, כן. כן, זאת אומרת, אז יש פה איזשהו נקודה שאני גם מוצאת עצמי מתלבט, דיברתי על זה קצת עם דוד בעריכות, בעצם, נגיד, אני יודע לאחוז במקלדת, כלומר, במקלדת או בגיטרה, מקלדת אני מתכוון לאורגן, אבל אני לא, כשאני כותב, אין קשר בין זה לבין מוזיקה. זאת אומרת, יש מוזיקליות בכתיבה עצמה, יש לה קצב, יש לה ריתמוס. יש לה איזה קצב, אגב, בשירה המודרנית הרבה פחות מהשירה הקלאסית, כלומר, השירה המודרנית השתחררה קצת מכל התבניות. ועדיין אותי לימדו, לפחות מוריי ורבותיי לפואטיקה ולשירה, שיש מוזיקה פנימית. יש מוזיקה פנימית, יש קצב, יש צליל, לגמרי. אבל זה לא פזמון. אבל עדיין זה לא מוזיקה שבמובן, כן, שאנחנו מדברים פה עכשיו. ויש איזה מרחק. ובכל אופן, כאילו, אני לא מוצא את עצמי, את השילוב, אני לא מסוגל לכתוב מוזיקה עם שיר. אצל דוד זה אחרת. כן. יש פה, זה, נכון, אצלך זה... זה תהליך שעוברים בחיים, באמת, זה לא בחיים, עדיין ברוך השם. כשאתה כותב, הכתיבה שלך היא כתיבה, זאת אומרת, אני יכול, הייתי יכול להפריד את המילים, וזה היה מבחינתי שיר כשירה... לא תמיד, okay. לפעמים, נגיד, בוא ניקח את זה, תחלת ולבן, כן, את השיר האחרון. זה למשל שיר שיכול לעמוד. ובכל זאת, כאילו, איך כתבת אותו? מה התהליך הכתיבה? נגיד שיר כזה, ברור שהמנגינה, וגם זה ממש מתבטא בביצוע, היא מביאה, זאת אומרת, המנגינה, לפחות אותי, יש בה משהו שתמיד, משהו מזיז אותי. ובעקבות זה המילים מגיעים. אז לפעמים זה באמת... כלומר, יש לך לחן בראש? זהו, זה, כמובן שזה זה תלוי. זה מעניין פשוט התהליך, זה קורה. זהו, אז אני, אצלי זה קצת, זה... שוב פעם בשרדות דרך על הקטנות של הלילה, או בין הארבעים. אני יושב עם מקלדת כאן, מקלדת של מחשב, כאן אני חוטב, ובדור שלי לא כותבים, לפחות אני. גם אני כבר לא כותב בעת. כולנו. אז זהו, אז יש לי מקלדת כאן של כתיבה, ומקלדת כאן של פסנתר, וכאן מחשב, והרקורד עובד כל הזמן, אני התחנכתי להתחיל לא לשים לב אליו,
ואני כותב, ולפעמים, וזהו, מה שמעניין הוא שלפעמים המנגינה נתקעת לי, ולפעמים המילים נתקעות לי, ואני לא מצליח לזקק את מה שאני אומר, וכאילו אצלי אני מרגיש שיש שתי ערוצים לנפש, יש הרבה, אבל מה שאני פיתחתי זה המילים והמוזיקה. ובאמת כשאחד חסום לפעמים, לפעמים מסיבות טכניות של חוסר מקצוענות, או חוסר הצלחה לשפת, למילה ספרות. למצוא את המילה, לתת שפה למה שאתה אומר, ולפעמים, אז באמת לפעמים ערוץ אחד יותר פתוח. וכשהוא יותר פתוח, אז הוא עוזר לו, וכשהוא יותר פתוח, הוא עוזר לו. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. ואני רואה שיש גם יצירתיות מאוד מיוחדת כשאני כותב ביחד. אתה בעצם אומר שזה לא מפריע. בעצם הוא טוען שזה לא מפריע. כי בעיניי, אני אומר, אם תחשוב שאתה כותב בלי מוזיקה, בלי השיעבוד כביכול ללחן, אז אתה חופשי. בפרט בשירה המודרנית, אתה חופשי לכתוב מה שאתה רוצה, אתה לא מוגבל במשקל ובקצב ובשום דבר, אתה יכול לכתוב שורות, אתה בוחר את הגודל שלהם, ובעצם כשאתה עם מוזיקה, נתן דוגמה, נגיד בשירים של אביתר בנאי, כן? אז אני לא יודע, לא שאלתי אותו אף פעם, אבל אני יכול לשער שהוא כותב קודם, אחרי זה מלחין. כי יש איזשהו חופש בכתיבה שלו, נכון? יש לו גם חופש במנגינות, אבל גם יש לו חופש במנגינות. וממילא יש לו חופש במנגינות, הוא חייב. אני שוב, אז רק השערה, אולי כדאי לשאול אותו. בפרט שירים שמילים נכתבו על ידי אדם אחד, והלחן על ידי אדם אחר, זה בכלל... זה אגב, אתה יודע, עובדה מאוד מעניינת, ששמעתי שפה בישראל, זה יחסית לכל העולם, זה המקום שהכי הרבה מלחינים שירים של משוררים. זאת אומרת, שיש שירה כתובה, אז הולכים ומלחינים את זה, וזה דבר מאוד מאוד... יש איזה כל מיני סיבות, זה לא סתם. מעניין. לא, זה סיבות שהתחילו גם מתוך איזה רצון לחדש את העברית כשפת... יכול להיות שזה קשור לזה, אבל בעצם דוד אומר דבר מעניין, הוא אומר, אצלי זה שני ערוצים שמשלימים אחד את השני, זה מחשבה מעניינת. בדרך כלל, זאת אומרת, כמובן שלפעמים זה לא ככה, אבל יש גם, מה שקורה גם שלפעמים אתה ממש יכול לתת שפה דרך מוזיקה, יש הרמוניות שפשוט מתארות איזושהי הרגשה, שאם אתה לא מצליח לכתוב אותה, אתה פשוט עושה אותה. זה כאילו, יש לזה אפקט לדבר הזה, ואתה מאוד מהר יכול להגיע אליו אם אתה מחפש אותו, כמובן שצריך להיזהר מליפול לבנליות, אבל באמת זה ערוץ נפרד שהוא תומך, לגמרי עוד ביטוי. אז אולי נבקש... אנחנו באמת משפט ל... אנחנו אולי נבקש אז שיר עוד נוסף מדוד? שיר שאיתו נסיים. שאיתו נלך לקראת הסוף. השעון כבר... לשעון יש קצב בשאלות, לא? אני אמר... שירה ללא גבולות, אז תוכנית רדיו. אני אמרתי לך ממש שאתה אחרי לשעון. אוקיי. אז ניתן שיר אחר. אוקיי, האמת היא שזה שיר... טוב, אולי גם זה מקום באמת להקדיש אותו ל... גם לאימא שלי וגם לכל המשפחה שבאמת עוזרת כאן, עוזרת, תומכת בכל הדבר, שזה מאוד חשוב ביצירה, שיהיה איזשהו גב, וזה אולי גם לגיטימציה. הקבוצה הזאת, לגיטימציה, והקבוצה הזאת זה ממש מה שתורם לזה, זה מישהו שמאפשר לזה, ובאמת כל המשפחה, אימא שלי ואימא שלי, כן, זה לא מובן מאליו בכלל, ובאמת תודה להם, ותודה לקדוש ברוך הוא שזכיתי לזה, אז כן. שיר על אימא. לא דווקא לאימא, יש שם איזושהי פנייה באמת אליה, כי באמת בכלל הורים זה נקודת מבטח שאימנה אפשר לצאת. איך נקרא השיר? זהו, האמת היא שעוד אין לו שם. השיר בלי שם. כן, לא מסיבות. יש לו עוד זמן, חכה, אנחנו פה בהשמעות. הוא עדיין מבעבע. הצלחנו. לגמרי, אבל זה בסדר, גם הוא עוד לא יצא. יאללה. רכבות שלא עוצרות בדרך המהירה תחנות או לא להיות חכו עוד רגע לא הקשבנו איך שהנפש מרגישה הכל זרמים זרמים עוברים בנו רק יבי הים רק החול רוקדים שלובים איתנו ואת אמרת שיסתדר הכל ילדים ילדים אנחנו גלים ינשקו את החול הנה ימים באו רכבות שקצת חולמות הדרך ארוכה אלינו נשימות מותר להיות יש עוד רגע סתם נבהלו אבל הנפש מרגישה הכל
זרמים, זרמים עוברים בנו, הקיע והים הכחול עוקדים שלובים איתנו, ואת אמרת שיסתדר הכל. ילדים, ילדים אנחנו, גלים ינשקו את החול, הנה הימים באו. שיסתדר הכל, ילדים, ילדים אנחנו, גלים ינשקו את החול. שלום, הגענו. תודה, תודה רבה. זמן? לעוד הקראה אולי של שיר? לא. לא, אז אנחנו צריכים לסיים. אתה יודע מה? בשבילך. איזה יופי. ביקשת כל כך יפה. אני פשוט לא אכלתי שלא. ועם השיר הזה אנחנו נסיים. שיר של זלדה, משוררת, בעצם משוררת חרדית היחידה שיש לנו. משוררת ממשפחת גזע לובביץ', בת דודה של הרבי מלובביץ', אחת משוררת אמונית אמיתית. אני קורא. תקרא. כל שושנה. כל שושנה היא אי של השלום המובטח, השלום הנצחי. בכל שושנה מתגוררת ציפור ספירית ששמה וחיטטו. ונדמה, כה קרוב אור השושנה, כה קרוב ניחוחה, כה קרוב שקט העלים, כה קרוב אותו אי. כך סירה וחצה את ים האש. אז אני חושב שזה סיום יפה. ובזה אנחנו נסיים. תודה דוד בן ארזה שהנעמת ככה בשירה שהיא מוזיקלית. תודה אלי שטרן. תודה לך יעקב, יעקב מתן. היה פשוט תענוג. היה לי לעונג. אנחנו היינו משדרים תרבות. תודה רבה למשרד התרבות. תודה רבה לכל חי. לבימי הוידאו ואיש הסאונד שלנו, מנדי אור, שהתייחס אלינו ממש יפה ובסבלנות. טכנאי השידור אורי כהן, הניהול האמנותי באחריות האיגוד החרדי לאמנות, לתרבות ואמנות. תודה לכם, בהמשך לילה טוב. תודה, לילה טוב.